לבן זכאי, או. אפשר כוח. אפשר כוס מים או משהו ככה, אני מגיע מ... תניות, כתבו היום י' ב' י' ג' תמוז, אז אנחנו נתעכב היום על י' ב' י' ג' תמוז. שבוע שעבר למדנו תניה, נכון? שבוע שעבר למדנו, כן, בוודאי. פתוח? למדנו תניה, סיימנו פרק, נכון? סיימנו פרק מ"ד, כמדומני. תביא תניה רגע, נראה? ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נפתח בסיפור שהיה באחד השיעורי תורה השבוע, בסייעתא דשמיא. כן, סיימנו פרק מ"ד. אז כן, בואו ננסה גם ללמוד פרק תניא גם כן, זה פרק קצר, אבל נושא בחובו כמה דברים, אז כן ננסה ללמד גם תניא. נתחיל על י"ב י"ג י"ב תמוז ואחר כך ניגש לתניא. לחיים לחיים. היה לי אחד השיעורים השבוע, דיברתי על הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק שניאורסון, הרבי הקודם של חב"ד, שביום שני ושלישי היה חג הגאולה שלו. בחב"ד לא אומרים תחנון בי"ב י"ג בתמוז, זה חג, חג גדול. עכשיו ישבתי בשיעור, לא היה חבר'ה יוצאי ברית המועצות, רוב החבר'ה היו כאלה צרפוקאים, טוניסאים, מרוקאים, עיראקים, ואני מדבר על הרבי הרייץ, ואני מספר על המנהיג של חב"ד ברוסיה. ואני שואל את עצמי, רגע, אני עומד, יושב מול הקהל, שואל את עצמי, בוא תנסה לקשר את הדברים גם לקהל. קודם הייתי בבית חב"ד בפארק המדע, שמה רוב המתפללים אצלי זה דתיים לאומיים. אז הקראתי את המכתב של הרב קוק. הרב קוק, עליו השלום, הרב הראשי של ארץ ישראל, שנה אחרי הגאולה של הרבי הרייץ, הוציא מכתב וכתב שהוא מבקש מכולם לקבוע את י"ב בתמוז ליום של גילה, יום של תיצה, יום של חדווה. אז עשינו התוועדות, לא אמרו תחנון והכל, אמרתי, הקראתי את המכתב, יושבים אנשים שלומדים מתורתו של הרב קוק, אז זה השפיע על האנשים, הם התחברו לרעיון. מבחינתם, הרב קוק כתב לקבוע את זה יום הזה, כי באמת זה לא היה חג רק של חבדניקים, י"ב תמוז. הרבי הקודם, כל העולם היהודי הסתכל מה יקרה איתו. שצריך להבין שבאותו תקופה שהוא נעצר, נעצרו עוד הרבה חסידים שהם מתו בעירייה במקום. שנים באותה שנה, שנים אחר כך. יש לי אשתי סבא שעשר שנים אחר כך נעצר, והוא מת בעירייה יום או יומיים אחר כך. לא ידעו 60 שנה אחר כך מה קרה איתו. היו כותבים עליו לא נודע עקבותיו. נולד לו נכד, ואצל האשכנזים אנחנו יודעים שלא קוראים על נכד על שם הסבא בחייו, רק אחרי פטירה. אז נולד לו נכד, וידעו שיתכן מאוד שהוא נפטר, אבל לא היה ודאות. קראו לו אז יוסף יצחק על שם הסבא, אבל לא התכוונו על הסבא, התכוונו על הרבי יוסף יצחק. כי אמרו, הסבא אולי בחיים, 60 שנה אחר כך. זה היה המצב. עצרו יהודים על הפצת יהדות, סבא של אשתי, הוא גר בלוד, שארך ימים, קוראים לו הרב בן ציון, כן, הוא כותב ספרים ברוסית, הוא מגיל 12 עד 18 היה בלי אבא ובלי אמא. היו בכלא. כל גיל ההתבגרות שלו, ההורים בכלא, החברים שלו, חלק מתבוללים, חלק, כל אחד עושה משהו, אין כלום, אין מוסדות, אין שיעורי תורה, אין התאספויות, הכל במחתרת, האבא ואמא שלו בכלא. לא תגיד, האמא יהיה לו ממי להתבייש, כלום. אבא ואמא בכלא, הוא עשה בר מצווה עם אבא ואמא בכלא. מה זה ובכלא? לא בכלא כמו פה בארץ, שזה חגיגה. כלא אמיתי, כלא שיכול להיות שהם גם לא יחזרו, יכול להיות שיראו בהם, כלום. כי הם לא שלחו אותו לבית ספר, תפסו אותם, לא שלחתם את הילדים לבית ספר, שניכם לכלא. קומוניסטים עשו את זה, היה שיטה, לנתק את הנוער. עיקר הקפדה של הקומוניסטים היה על נוער וילדים. מבוגרים לא מעניין. מה קורה עם הילדים? מה קורה עם הדור הבא? בנינו ערבים בעדינו. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא היה מוכן לתת את התורה עד המשפט, בנינו ערבים בעדינו. הקומוניסטים קלטו את זה, גם מי היה הקומוניסטים? הקומוניסטים היו הרבה גויים, אבל האפסקציה, המחלקה שהכי הציקה ליהודים, יהודים, איזה יהודים? בוגרי ישיבות. הם ידעו את הנקודות תורפה, הם ידעו איפה לתפוס, בטח! איך זה יכול להיות? תסתכל מה קורה במדינת שלנו. אבל בוגרי ישיבות, יודעים על ילד השמיים, איזה, איך? מי בוגרי ישיבות יכול להיות קוראים? הניסיון היה הרבה יותר קשה מהיום. היום, זה יש טוויטר, פייסבוק ווואטסאפ, פה מסתיים כל היצר הרע. וזה הרבה יצר הרע, אבל זה כזה כלום. הכל היה אידיאולוגיות, ותבין, הכל הצליח. אני אתן לך דוגמה. שאלת. שאלתי את אח של סבתא שלי, קוראים לו הרב הלל זלצמן.
שיהיה בריא. הוא כתב ספר, סמרקנד, שמתאר את חיים במחתרת. הוא היה בן 19, והוא הסתובב בערים, ואסף היה מזהה יהודים, וכולם נזהרו מכולם, זה יכול להיות יהודי, אתה יכול לדעת שהוא קומוניסט, עוד יהרגו אותך בגללו. הוא היה מזהה שהם כן שומרים מצוות בסתר, היה ניגש אליהם, היה אומר להם, אני רוצה לקחת את הבן שלכם לישיבה. הוא היה לוקח חבר'ה לישיבה. הם עשו ישיבה בסמרקנד, שזה היה מתחת לאף של הקומוניסטים, זה היה רחוק קצת, אז הם לא, זאת אומרת, זה לא היה מתחת לאף שלהם, זה היה יותר מוגן, והוא הלך להרים היותר מסוכנות, ודג משם צעירים שילכו לישיבה. שאלתי אותו, היית בן 19? בן 19, והיה לך חברים קומוניסטים, היה לך הכל, כאילו מה גרם לך לעשות, לשמור תורה ומצוות, ולא תגידו שהוא איזה בחור עם גיבנת, מסכן כזה שלא היה לו ברירה אחרת. יפה, תואר, חברמן, ליצן, שמח, פיקח, הכל היה יכול להשתלב בחיים של החברה הקומוניסטית ככה. דוד שלו, האח של סבא רבא שלי, היה שחקן תיאטרון. זה היה, לא היה בית שלא היה, היה ניסים בבית אחד שחי, לא שלא היה בית, כולם מתו. ניסים שהיו שרדו אנשים. תחשוב שאין שום מסגרת. להתפלל בבית כנסת חוששים, רק הזקנים היו הולכים. וגם פעם ב, לא כל יום, רוב האנשים המתפללים בבתים, בקבוצות קטנות. אח של אמא שלי, אני לא מבוגר, אח של אמא שלי, הוא צריך להיות בן 65, 64. הוא נולד 4-5 שנים אחרי הפטירה של הרבי הרשב, של הרבי הרייץ. רצו לקרוא לו על שם הרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, רצו לקרוא לו יוסף יצחק. אבל לקרוא על שם רבי יוסף יצחק, סכנת חיים. מה זה, לקרוא על שם הבן אדם, שהרבי הקודם שחבד קראו לו יוסף יצחק. אז ההורים רצו לקרוא לילד שלנו, לסבא וסבתא שלי, יוסף יצחק. אבל זה היה מסוכן. עכשיו, איפה עשו את הברית? באולמי לרום? לא יודע מה, איך זה נקרא, אגדתא? עשו את הברית, אני מדבר עכשיו על אח של אמא שלי, נולד 4-5 שנים אחרי הפטירה של הרבי הקודם. רצו לקרוא לו על שם הרבי, אבל, ועשו את הברית, איפה הברית גם הייתה בסתר. אבל מי הגיע לברית? בני דודים, מחותנים קצת, אמרו להם תבואו לברית. לא סמכו על אנשים שהיו בפנים. על מי הגיע? הברית הייתה בסתר, אבל הברית מילא, אבל לקרוא על שם הרבי זה הכי מסוכן. הרבי הרייץ היה מסומן שם, יש ספר שגויה רוסיה הוציא עכשיו שנקרא שני אורסונים. או זה נקרא שם אחר, אבל כאילו התת כותרת זה השני אורסונים. החבדניקים לא היו מכונים חבדניקים, היו מכונים שני אורסונים. תלמידים של שני אורסון, זה בסכנת חיים. אז מה עשו בברית? בברית שכולם שם שומרי תורה ומצוות. האבא, הסבא שלי אמר, יקרא שמו בישראל, הוא אמר למוהל יוסף. אז פתאום אחד הדודים אמר, מה עם יצחק? היה לנו דוד יצחק שנפטר בלי ילדים. התחיל מריבה בין האבא לדוד עם יוסף או יצחק, והיו נוכחים אולי 25 אנשים, 30 אנשים. אבל חשדו באנשים שישבו שם. אז ויכוח, המוהל התערב ואמר, מריבה על שם, זה סכנה לילוד, תעשו יוסף יצחק. כך עשו משחק. בין מי? בתוך החמולה. מוזמנים. זה היה המצב, לא סמכו על אף אחד. לא סמכו על אף אחד, היה לשנות מבפנים, הקומוניסטים עבדו, כי מי זה היה? זה היה בחורי ישיבות, מי יכול להדליף? אם עכשיו השם ישמור, יהיה לך כל מיני בחורי ישיבות, שהם האג'נדה שלהם פתאום תתעוות, השם ישמור, והם יחליטו לשתף פעולה עם עניינים שהפך תורה. הסתבכת, זה הבן דוד, זה הגיס, זה האח. זה מה שהיה. אז אחד הדברים שצריך להבין מה היה באותה תקופה, אני הולך בתקופה של הרבי הקודם, בוא נבין רגע. מה היה ברוסיה באותם ימים? היה שתי תנועות מאוד חזקות שנלחמו ביהדות. היה את הקומוניזם והיה את הציוניזם. הציונות. מה היה הציונות? כל התנועות של השומר הצעיר וכולי. מי היה הקהל שלהם? אני מתחיל מ-1910. מתי ג'בוטינסקי הגיע לארץ? ב-1917 נראה לי. אני לא בקיא בכל ההיסטוריה, אבל... או 21. אני מדבר כבר, הרבי הקודם נעצר ב-27. המהפכה הייתה ב-1917. אז זה אחרי. המהפכה של נגד הצאר ב-1917, תף רשע עם וו, היה מהפכה. אז התחילו החגיגות חזק. עכשיו, מה קרה? כך בית חרדי ממוצע. שמעתי את התיאור הזה פעם ממישהו שהיה שם. הבת בשומר הצעיר. הצליחו לשכנע אותה, בואי להרצאה. עכשיו, מה היה הרצאה בשומר הצעיר? לא דיברו על איזשהו תיאוריות מנותקות מהמציאות. הראו תמונות מיהודים בארץ ישראל, גואלים אדמות, נבנה את המדינה, פה פה פה. זה לא היה איזשהו הזיה. זה היה דברים שאפשר לתפוס בידיים. היא חוזרת הביתה, אבא חוזר עם איזה שיעור תורה, עם סיגריה.
חוזרים שיעור תורה, אנטישמיות, מימין, משמאל, שומעת הרצאה, לא עוד אנטישמיות, נבנה את ארץ ישראל, הדת היא רק לגולה. אז מה הילדה שומעת? היא שומעת דברים מציאותיים, היא לא שומעת, אני לא מדבר עכשיו על הציונות הדתית, זה דבר שנולד אחר כך, אני מדבר את הבסיס, הבסיס שכולם מסכימים שהוא פסול, שדיברו על דת, על מדינה בלי דת, ולא צריך את הדת, אבל מהר מאוד נערה בגיל ההתבגרות, נתפסת. שנייה, אני... ואז גם הפלטפורמה שמתחילים הגזרות נגד הדת. עכשיו, האח של אותה בחורה אומר, מה המדינה, ארץ ישראל לא יעזור שום דבר, הערבים יגרשו את כולם, רק קומוניזם. עכשיו, מה קומוניזם היה? לקחו אנשים הכי עשירים. תחשוב, אתה היום יש לך שכן עשיר, אתה לא אוהב אותו, הוא מגיע עם היגואר, סנוב כזה, כולם רואים, אתה לא אוהב אותו. פתאום המדינה משתנית, נהיה פה קומוניזם, לוקחים לו את המפעל, אין לו יגואר, הוא מגיע עם מזדה 3. אתה מבסוט? אתה לא אוהב אותו. הוא היה מגיע, הוא מגיע עם מזדה 3, עדיין יש לו משכורת יפה, הוא נשאר מנהל מפעל, אבל פתאום מעבירים אותו מנהל את המפעל הזה, והוא מפסיק לנהל את חוגלה, הולך לנהל את טיטולים. מה עשו? הילימו לכולם את הרכוש, הכל נהיה ציבורי, הם שמרו על עדיין על תפקידים של... היה שכר גבוה יותר, נמוך יותר, אבל כולם שווים, וכולם דינמיים, כולם של הציבור. מה קרה לבחור בן 19-20 באותה תקופה? יהודי בבית חרדי. אבא שלו חוזר משיעור תורה עייף עם סיגריה עם גיבנת. פטפט עם מישהו איזה וורט בבית יוסף והרמה. שזה או שכן או שלא, זה כזה הופ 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 הופ. והוא חוזר מהרצאה, נשנה את העולם, וזה משנה את העולם. היה תקופות שזה פרח. מה זה עושה לו? הופ! הוא נהיה קומוניסט. אחותו ציוניסטית הולכת לתנועות נוער של השומר הצעיר. הם מתווכחים בבית. מי עמד נגד זה? חבד. אני מדבר עכשיו על עובדה. כל הישיבות ברוסיה נסגרו. לא היה ישיבות ששרדו, תבדקו את מה שאני אומר. לא היה ישיבות ששרדו. בהתחלה שרדו קצת, ברחו לפולין, ברחו לארצות הברית, ברחו לארץ. כלום, נשאר האדמור מנובומינסק, נשאר עוד איזשהו אדמור, אבל לא נשארו מנהיגים ולא נשארו ישיבות. הישיבה היחידה שנשארה, והמסגרות היחידים שנשארו במחתרת זה היה חבד. יש לי דוד. אלא לא דוד. אני נשוי אשתי. מאיפה הגיע השידוך? אמא שלי מכירה את המשפחה עוד מרוסיה. חמי גם מגיע ממשפחה מרוסיה, הם הכירו שמה, או אמא שלי מכירה אותם שמה. אמא שלי אמרה לי, משפחה חבדית, שורשית, אני בפגישות, מדבר עם אשתי על הבית של ההורים שלה, אז היא מספרת לי שיש זמירות בבית, בחבד אין זמירות בסעודת שבת, זה מזמן אדמור הזקן, יש רק קוראים את הסדר לסעודתה ואת הזמר בשבחין, לא שרים, זה השיטה של אדמור הזקן, לא לשיר זמירות. אז היא אומרת, בבית שלנו שרים זמירות, אמרתי, איך שרים זמירות? אתם עוד חבדניקים שורשיים, מאלה מצד אבא שלי, הסבא שלי נהיה חבדניק. בארצות הברית, בסדר, אבל מאיפה אצלך? את משפחה חבדית שורשית? היא אומרת, לא, אבא שלי נהיה חבדניק. אמרתי לו, מה, אבא שלך לא גדל בבית חבדי? היא אומרת לי, לא, היה הטעיה, זה כבר היה באמצע הפגישות, לא יכלתי לבטל. לא שהייתי מבטל על זה חלילה. אבל מה התברר? היא אומרת, לא, הסבא שלי בכלל היה בן של רב, לא חבדניק, כהן משהו, יהודי רגיל. רב היה נראה לי הרב של אומן, לא חסיד ברסלב. לא היה אז הרבה חסידי ברסלב, הוא היה הרב של אומן. בטולצ'ין רבנים, היו משפחה של רבנים 36 דורות, המשפחה של אשתי זה קרוגליאק, שקרוגליאק זה בול עץ, וכמו שבבול עץ יש הרבה עיגולים, כי הם היו עד רשי רבנים, משפחה של רבנים, היה רב בגבעתיים, קראו לו אהרון קרוגליאק, הוא היה בלי רגליים, המבוגרים של גבעתיים זוכרים אותו. פלנט. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, החמי אמר לי, תקשיב, הגענו לסמרקנד תשקנט, היחידים שהיו שומרי מצוות זה היה חב"ד, התערינו בהם? זה מה שהיה. והרבי הקודם זה שהניע את המהפכה הזאת. תחשבו, בבית אחד יש לך בת שבכלל השומר הצעיר והיא עזבה את הדת, והיא רוצה לנסוע לארץ ישראל. ולא לארץ ישראל שאנחנו רוצים שיהיה, אלא לארץ ישראל שהיא רוצה שיהיה. תל אביב על חוף הים, איך שאומרים. ויש לך אח אחר שמדבר איזה ארץ ישראל, קומוניזם. לקינוח היה גם רפורמים. הרפורמים הם לא היו ציונים, זה היה עוד קבוצה. הרפורמים היום כאילו הם ציונים. הרפורמים בסידורים שלהם הוציאו את המילים ציון וירושלים. הרפורמים היו נגד מדינה ונגד הדת. לעשות את זה רק שם סימבול. מי שיודע את ההיסטוריה, הרפורמים לא היו ציונים בכלל. היה מריבה עם הציונות. ולכן רוב הרפורמים התבססו בארצות הברית בכלל. מה זה רוב? כולם. ופתאום, תחשבו מה עבר לבחור צעיר בגיל הזה. זה לא כמו היום, היום היצר אומר, יהיה לך אייפון, יהיה לך תראה סרטים, זה דברים הרבה יותר, זה סתם נבזות, זה סתם מיוס, זה לא דברים שהם באמת, אתה לא מרגיש שזה משנה עולם, אף אחד לא אומר, תשמע, אייפון משנה את העולם, אני מתחבר לאג'נדה של אפל, זה לא עובד.
זה, אתה רוצה חיים טובים, יש לך טלפון, בסדר. אין פה איזשהו אג'נדה אמיתית שלוחמת נגד הקדוש ברוך הוא. זה גם, זה המלחמה של היום, אבל זה לא מפחיד כמו אז. אז היה מלחמה אמיתית של כוחות הרשע שהקדוש ברוך הוא נתן להם להצליח מול הקדושה. והרבי הקודם נלחם על זה. והוא הצליח, הוא תפס צעירים. אחד הסיבות שעצרו את הרבי הרייט, זה היה כי הוא היה בעיקר ממוקד בצעירים. פור עם תף ריש פי זין. הוא התוועד במקום שהיה סוכני קגבה. והוא דיבר חזק מאוד, הוא קרא את החולצה שלו באמצע הנאום. וחשף את הלב הטהור שלו ואמר, אין לי שום מורה בלב. מי ש... והוא דיבר על זה ש... והוא דיבר עם צעירים. הוא דרש מהם כל אחד שהאחד יהיה לאלף, שכל אחד ינסה להשפיע על עוד חבר לשמור שבת, כשרות. הוא פשוט חשף את הלב שלו להגיד שאני לא מפחד. זה היה המצב, זה לא פשוט לא יאומן שדברים כאלה, הרי סטלין, מי שיודע את ההיסטוריה, הרג פי כמה מאשר היטלר. 40 מיליון אומרים שהוא הרג, והקומוניסטים שלפניו גם כן. הרב הקודם לא התפעל מהם, וזה באמת חלחל. יש לי סיפור, אני לא מדייק בפרטים, כי אני לא זוכר אותם טוב, אבל עיקרי הסיפור, אני, זאת אומרת במקומות אני לא מדייק, אבל העיקרי הסיפור זה דוד של אבי סיפר לו. זה לא חבדניק, אבל תבינו את המצב מה שהיה אז. הישיבה במיר נראה לי נסגרה, והיה דוד של אבא שלי, קראו לו שלוימו אוכלר, או הדוד השני. פרטים שוב פעם, אני לא זוכר את השמות של איזה דוד ומה. אחד הדודים של אבי, היה בעיירה והם היו מתכנסים, הם למדו איזה 9-10 חבר'ה באיזה בית של יהודי עגלון פשוט. יהודי פשוט ידע רק להתפלל, להגיד תהילים, לא למד, לא ידע ללמוד, פשוט הוא היה דבר. היה לו איזה 10 עגלות, שהוא היה 10 עגלות, שהוא היה דבר. הוא היה מוביל דואר. ואז סגרו איתו, החומר הקגבה, רצו שהוא יהיה הדבר שלהם. שלמו לו, הוא יהיה הדבר. הוא קרא לבחורים לבוא לפגישה עם המפקד של הלשכה של הקגבה בעיירה שלהם. הם הגיעו, והדוד של אבא שלי היה באספה הזאת. הם הגיעו לפגישה. ואז הוא אומר לו, אנחנו נסגור איתך, אתה תעבוד בשבילנו והכל, וכמובן אתה עובד בשבתות. אז היהודי הפשוט הזה, אני מדבר על יהודי פשוט, תראו מה זה מסירות נפש, אומר, אני לא אעבוד בשבתות. בלי להתבלבל, המפקד של הקגב דורך את האקדח שהיה לו על השולחן, ומכוון ואומר לו, מה? הדוד של אבא שלי אמר שהוא פשוט, הוא היה בחור בן 16 הדוד, והוא עצם עיניים. מה זה בשבילם? בשביל לראות? אומר, העגלון, שימו למה עשה. התפרץ קדימה לשולחן ונצמד לו כאן. נצמד, קרא את החולצה ואמר לו, תראה בי עכשיו, אני בשבת לא עובד. אמר, הם היו בטוחים, הם עשו את העיניים לשמוע את הבום. המפקד של הקרב ניבל כנראה מהעוצמה. אנחנו נסביר שהמזל שלו מלמעלה ראה שיש פה יהודי מסירות נפש. אמר לו, אבל אתה תעבוד עד כניסת שבת ומצאת שבת? אמר לו, אני אעבוד עד כניסת שבת ומצאת שבת. שבת אני לא עובד. סגרו איתו את החוזה הזה. זה הייתה האווירה של אותם ימים. והרבי הקודם פה היה בגזרה, והוא דרבן. והציס, זה שהרבי הקודם ניצל, זה לא איזשהו נס שחבדניקים מספרים שזה היה נס. זה היה נס שאין לו שום אח ורע בכלל. הם הרגו אנשים כמו זבובים. אני אומר מהמשפחה שלי, משפחה של אשתי, הם הרגו אנשים כמו זבובים. והרבי הקודם ניצל, היה הרבה שתדלנות. נשיא ארצות הברית היה מעורב בשתדלנות הזאת. היה הרבה שתדלנות, אבל זה הכל סיפור כיסוי. ודאי, בדרך הטבע, אז עושים את זה, אבל הנס אדיר, והם בסוף זה שהוציאו אותו. אמרו לו, תצא החוצה. עוד יותר, שהוא יצא לשלוש, מה היה הסיפור? בתדוו בסיוון עצרו את הרבי, תו ריש פי זין, ואז גזרו עליו גזר דין מוות, אמירו את זה 10 שנות גלות, אמירו את זה 3 שנים גלות, הוא יצא בג' בתמוז 3 שנים גלות, ואז אחרי 9 ימים, בי"ב תמוז הודיעו לו שהוא משוחרר. ובי"ג נתנו לו תעודת השחרור. כשהוא יצא בג' תמוז לגלות, הוא נתן נאום לחסידים. אף אחד לא ידע שאמירו לו עונש מוות, אמירו לו 10 שנים, רק העסקנים שמחשו בגדרה, ואז הרבי גם היה כבר, הרבי כבר היה משודח עם הבת. ולפני החתונה, שנתיים לפני החתונה הוא כבר היה משודח עם הבת. והרבי היה גם מעורה בדיפלומטיה שעשו שם. אז הוא יצא לתחנת הרכבת, היו אלפים אלפים, לא רק חבדניקים. הגיעו כל היהודים, הגיעו לנגרד, בתחנת הרכבת, זה היום פטרבורג, ללוות אותו. ושמעתי מחסיד זקן שהרצפה הייתה רטובה מדמעות. לא ידעו שהוא ניצל בעצם ממוות, אז מבחינתם זה העונש. או הרבי הולך לגלות 3 שנים. ואז הרבי דיבר, מה הוא דיבר? הוא ביקש לנום.
והוא נעם לכל הקהל, ומה הוא נעם? לא להתפעל משום דבר, רק הגופים שלנו בגלות, הנשמה לא בגלות, הוא לא התפעל מכלום. זאת אומרת, הוא משתחרר כרגע, אחרי שהוא עשה בעיות, הולך לשלוש שנים גלות, והוא ממשיך. הוא בכלא עצמו, יש רשימת המאסר שמתארת מה היה במאסר, הוא כתב, הוא היה כותב הכל. עוד מנערות, יש לו המון יומנים. הוא אהב לכתוב הרבי הרייץ, זה היה, הוא היה מעיד על עצמו שהוא אוהב לכתוב. יש מכתב שהוא כותב לרבי, לחתן שלו, למה אתה לא כותב לי? אז הרבי עונה לו, אני לא איש שכותב. אני אדם מופנם. הרבי מתוודה לו, אומר לו, אני אדם מופנם שאין לי חוויות חדשות. מי שהכיר את הרבי, עד שהרבי נהיה הרבי, אנשים בודדים. בחב"ד לא ידעו מי זה הרבי, ידעו שיש לרבי הקודם חתן, תלמיד חכם עצום, ולא כל כך מעבר לזה, לא ידעו, הוא היה מאוד מופנם, הוא לא דיבר. סבא של גיסי היה מהאנשים שהובילו שהרבי צריך להיות הרבי, ושיגעו אותו שהוא צריך להיות הרבי. אנשים לא ידעו מי הוא, ידעו שיש חתן רציני מאוד, עסוק מאוד, היה עדויות שהוא תלמיד חכם מופלג ששולט בכל התורה כולה, וזהו, לא דיברו עליו. הוא לא היה מדבר גם, היה מדבר בשבת מברכים, כי חמיב דיבר, הציבה עליו לבחורים, היה מוסר דרשה, היו בחורים בודדים שהיו רושמים את הדברים, אז קלטו שהוא מדובר בגאון עולם, וזהו, חוץ מזה, התעסק בסתר בכל העניינים של השליחות, שחמיב התחיל. חיים לחיים. זה היה, ואז הרבי הקודם יצא בי"ב י"ג תמוז. עכשיו אני חוזר להתחלת הדברים, אני מספר את הסיפור הזה לחבר'ה טוניסאים, עיראקים, מרוקאים, בשיעור שאני מוסר. עכשיו, נכון? זה בדיוק הסיפור שסיפרתי, ואני שואל את עצמי, רגע, תנסה לקשר את זה לקהל איכשהו. אז תפסתי, מה עשה את סבא שלי חבדניק, אבא של אבא שלי? כשהרבי הקודם הגיע לארצות הברית, הוא היה משותק, הוא הגיע על כיסא גלגלים, הוא בקושי דיבר, בהמשך הוא קיבל עוד אירוע. בודדים היו מבינים אותו. והוא הלך לנוח, הוא לא הלך לנוח. הוא עבד עד ההסתלקות שלו. הוא מיד דאג שיחוקקו חוק שנקרא, בעגה החבדניק זה נקרא שלו, שעת לימוד הדת. כל יום רביעי, הרי רוב היהודים שלחו את הילדים לבתי ספר עממיים, ממלכתיים, פאבליק סקול. שזה לא כמו ממלכתי פה, זה ממלכתי של גויים. לא היה כסף, הגיעו כל הניצולי שואה כולם. גם אנשים דתיים שלחו לממלכתי, כי לא היה להם כסף לחינוך כשר. עכשיו ילדים לא לומדים שום דבר על יהדות. אז הרבי חוקק חוק, הוא לחץ שיחוקקו חוק שיהיה שעה בשבוע שבהסכמת ההורים יכול לבוא איש הדת של המשפחה, כומר, שייח או משהו כזה, ולהבדיל יהודי, רב, יכול לקחת את הילדים מחוץ לבית הספר, כי אסור בכותלי בית הספר, ללמד אותם יהדות שעה, את הדת. כמובן שאף כומר לא הולך ללמד ילדים שעה באמצע החיים, ואף שייח לא הולך לעשות, זה החוק שחוקק בעצם בשביל חב"ד. עכשיו, כמה בחורים היו בישיבת חב"ד אז, אני מדבר על אחרי השואה, היה 15-20, כלום, בודדים, וגם הם היו כל מיני אסופים, לא היה כלום. היו אלה שנשארו ברוסיה ואלה שנרצחו בשואה, זהו, זה מה היה. אז לא היה כוח אדם. הוא שלח בחורים שילכו לישיבות ליטאיות וישיבות של מגזרים אחרים בארצות הברית ולבקש שצריך כוח אדם. הסבא שלי למד בישיבה שנקראת תורה ודעת. בארצות הברית אין את החלוקה כמו שיש בארץ, דתי לאומי, חרדי, זה פחות או יותר כולם אורתודוקסים, יש ינג ישראל, יש זה, המפלגות בארץ עושות את זה יותר רציני, איזה מפלגה אתה מצביע לזה, אתה מקוטלג לזה, בארצות הברית יש יותר אחדות בהקשר הזה, בגלל שאין פוליטיקה, אז הפוליטיקה יוצרת יותר כיתובים. אין על מה לריב, כולם מצביעים טראמפ וזהו, זה הנקודה. בכל אופן, אז הסבא שלי הגיע, הוא ראה את הרבי הקודם, יושב בן אדם משותק, אין לו כוחות, ומה מעסיק אותו? ילד בלונג איילנד, בקוני איילנד, בכל מיני חורים, שיבואו כל יום רביעי ללמד אותו שעה יהדות. אני הייתי עושה את זה, זה עדיין ממשיך. שעת לימוד הדת הזאת עדיין ממשיך, כן, אנחנו היום מגיעים, מחולקים לשני קבוצות, קבוצה אחת מטרידה הורים שאוספים את הילדים, להחתים אותם אישור, לקחת את הילדים, קבוצה שנייה מלמדת את הילדים שכבר חתמו. אני השתתפתי בזה שנתיים. ממש, מסירות נפש אמיתית. אני הייתי מדבר עם הורים, כי האנגלית שלי לא כזאת טובה, אז לא יכלתי ללמד ילדים, אבל הייתי יכול לשכנע הורים. עכשיו, לצערי, הרוב החבר'ה היו רוסים מברית המועצות. מברית המועצות, מי שיודע איך זה עובד, הילדים גדלים אצל הבבושקה, אצל הסבתא. הם לא גדלים אצל ההורים. אז סבתא, אין לי רשות להחתים. אז הייתי צריך לשגע אותם, תביאו לי את המספר של ההורים, נסו לפגוש את ההורים. היה קשה מאוד, הורים היו מגיעים פעמים בודדות, שהייתי רואה הורה, הייתי רץ אליו כמוצא שלל רב.
אבל בסוף הוא אומר לי, תשמע, אני יהודי אבל אשתי גויה, ואני דווקא אשמח. אני מפרגן לך, אם אתה יהודי ואשתך גויה, הילד ימשיך ללמוד בממלכתי, שיהיה לו בהצלחה רבה. אני לא רוצה אותו אצלנו. אבל ולפעמים דווקא הגויים רוצים. למה לא מחלקים להם אוכל? יש אצל הרוסים, אוהבים אוכל, מי שמכיר. מחלקים להם אוכל. יש ילדים שחזרו בתשובה בזכות זה, זה לא פשוט. חוץ מהעניין כשעצמו שמחלקים ילדים יהדות, תחשוב, הם מגיעים לשעת לימוד הדת, כיפה, ציצית, נוטלים ידיים, מודה אני תפילה, עושים איתם הכל. שעה, זה נהפך לשעתיים בערך, ואז ההורים אוספים את הילדים מהבית כנסת, הסמוך שאנחנו היינו לוקחים אותם. אני עשיתי את זה אישית בברייטן ביץ', זה השכונה שאני הייתי עושה. דבר מדהים. אז הסבא שלי היה חבדניק בגלל זה, הוא אמר, אני רוצה להידבק בצדיק הזה, צדיק, שהוא כולו מפורק מבחינה פיזית ונפשית, נוגע לו ילד יהודי שתקוע בברייטן ביץ', מה יהיה איתו, אני רוצה להיות תלמיד שלו, והוא נהיה חסיד שלו. אני התחלתי לדבר לקהל ואמרתי, יש פה מרוקאים, אז כמה הרימו ידיים, יש פה טוניסאים. השלוחים הראשונים של הרבי הקודם היו למרוקו וטוניס. הוא שלח את פינסון, הוא שלח את הרב פינסון לטוניס, הוא שלח את הרב רסקין למרוקו, את הרב מטוסו למרוקו. אז אני שואל, ויושב יהודי ומחייך כזה, אולי חלק מכירים אותו, אני לא יודעת שם משפחה שלו, מחייך כזה חיוך ציני. אז אני לא הבנתי מה הוא מחייך, ואמרתי, חב"ד זה לא עניין מפלגתי, הוא יכול להגיד, אני דואג רק לקהל שלי, אין דבר כזה. הישיבה הראשונה של חב"ד בישראל זה לעולי תימן ורוסיה, הקימו אותה בלוד, לא היה דבר כזה. לא היה הראשון שקיבל את כל העדות, לא בדקו דבר כזה. הם בודקים היום את האשכנזים בחב"ד, שנייה, את האשכנזים, נבדוק, נמצא לך מסגרת אחרת. הרוב לא אשכנזים בכלל. הוא מחייך, בחור בערך בן 65, יושב ומחייך בשיעור תורה. אני אומר לו, אני יכול לשאול מה אתה מחייך? אז הוא אומר, נגיד לך מה אני מחייך. אתה יודע איך קוראים לי? איך קוראים לו? יוסף יצחק. אני אומר לו, למה קוראים לך יוסף יצחק? אז הוא מספר לי. אני, הברית שלי הייתה בהילולה של הרבי הרייץ במרוקו. אמר לי את השם של העיר, לא קזבלנקה, לא מרקש, איזשהו עיר קטנה. אבא שלי אמר למואל, ויקרא שמו בישראל יוסף. זה היה הילולה של הרבי הרייץ, כולם שם הכירו את הרבי הרייץ, היום אנשים הרבה התכתבו איתו. גם זה מיד אחרי הפטירה של הרבי הרייץ, ההסתלקות, כל הבתי ספר של חב"ד במרוקו קיבלו את השם אוהלי יוסף יצחק. אז כל הקהל, מרוקאים גם לא פריירים איך שאומרים, מחו בו. אתה קורא יוסף בהילולה של הרבי הרייץ, מה עם יוסף יצחק? אז במקום אבא שלי יוסיף יצחק. אז אני יוסף יצחק על שם הרבי הקודם. אני ניסיתי לחשוב איך אני יכול לקשר לקהל את הרבי הקודם. יושב יהודי בן 65, יכול להיות האבא שלי. הוא קשור אישית לרבי הקודם, כי היה להם קשר אישי איתו. זה הרבי הרייץ, זה י"ב תמוז, י"ג תמוז. צריך להבין שבחב"ד מציינים תאריך, זה לא שייך לחסידות חב"ד, זה שייך לכלל ישראל. זה כפשוטו. אחר כך, היום כולם מתעסקים עם קירוב, עם תשובה. הרבי פעם אמר, בתפשין י"ב, להגו לחב"ד, מה אתה מתעסק עם יהודים שהם לא מאמינים? הם יהודים לא דתיים, יהודים חלשים ברוחניות. הרבי אמר שיבוא יום ולא יהיה דבר כזה יהודי שאומר תורה ומצוות שלא מבין שצריך להתעסק בהשפעה על עוד יהודים. זה יהיה חלק מתורה ומצוות. לא יכול להיות מצב שאתה מניח תפילין שומר שבת ולא מתעסק גם כן עם עוד יהודי שיתעסק עם שמירת שבת וקיום מצוות. אני אספר לכם סיפור שממחיש קצת את הראש איך שהרבי רצה לחנך. אני ישבתי באספה, אולי דיברתי על זה בשיעור. הייתי באספה במועצה הדתית ברחובות על כמה עניינים, עניינים של הכשרות ועל עוד כמה עניינים. באמצע נכנס עוד חבר מועצה של העירייה, חרדי, ומדסקס יחד עם ראש המועצה ועוד כמה עסקנים. משהו נורא והיום. מה נורא והיום? יש תוכנית מיתר שמאושרת בעירייה שנקראת תוכנית לב העיר. מה זה תוכנית לב העיר? דיברתי על זה פה? מה זה תוכנית לב העיר? הם רוצים לקחת, מי שמכיר את רחובות, משדרות הקיבוצים עד רחוב בנימין, מהעוקף, מזרחי שם של רחובות, עד הרצל, שזה נקרא לב העיר. זה כל האזור החרדי, ההגנה, עזרא, זכריה מדר, ויש פרוגרמה עד 2040, תוכנית מיתר כזאת. שינויים, נגיד רחוב ההגנה יהפך להיות עד ג'ואריש ישיר, הוא יהיה כביש ישיר כמו שיש בכל הערים הגדולות היום, אשדוד, אשקלון, שהכבישים בין הבניינים הם בעצם כבישים בין עירוניים גם כן. להפוך את רחוב ההגנה לבין עירוני ולהוסיף 8,000 יחידות דיור בשטח הבנוי הזה על ידי פינוי בינוי, תאמות, שינוי קרקעות,
8,000 יחידות דיור, עד 2040, זה בדרך כלל התוכניות שנזרקות לפח, אבל יש להם השלכות, כי לפעמים מעכבים בגלל זה אישורים, לפעמים הם לוקחים קצת קרקעות, אתם יודעים שלא נדע, הם ההשלכות השליליות שיש לזה, אני מכיר בנאדם שלקחו לו חלק מהקרקע הפרטית שלו, הפקעה, ושילמו לו פיצוי שהיה שווה לכפרות, איך שאומרים. בקיצור, ואני מסתכל על התוכנית, אומר לי, תבין את המצוקה. אחד העסקנים אומר, כל רחוב ההגנה, רחוב עזרה, שזה אזור חרדי, אם יבנו שם בניינים 18 קומות בעתיד, זה יפסיק להיות אזור חרדי. מי יבוא? או לא דתיים, או דתיים לאומיים, השם ישמור, לא יודע מה יותר גרוע. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. והם מבולבלים, מה עושים? ואז מדברים שצריך לעשות בעירייה, שיהיה רק 6 קומות, ואז יבואו רק חרדים ודתיים. 6 קומות, אם אתה עושה 18 קומות, חרדים, אם אתה לא עושה להם בית כנסת בקומה עשירית ומקווה, לא יהיו שם שבתות, לא יהיה... והם במצוקה והכל. טוב, אני יושב סתם, אתה זורק להם רעיונות, לא עניין, לא מתעסק עם זה, זה לא עניין שלי, הפריע לי דברים אחרים. אני יוצא החוצה, ואני מקבל טלפון מאחד מהשלוחים של חב"ד ברחובות. הוא אומר לי, אתה שומע? שמעתי שיש בשבוע הקרוב, היה או שיהיה, תוכנית בעירייה, הולכים להחריב בקריאת משה, מלא בתים, לבנות שם בניינים ענקים. אתה יודע כמה אנשים לא דתיים יגיעו לפה? המון! כמה שיעורי תורה נעשה, כמה נקרב. פתאום קיבלתי כזאת סתירה, אמרתי, זה אשרינו מה טוב חלקנו שחסידות עושה. הוא שומע, מה יהיה, והוא 18 קומות. נבל, ובצדק. כי מראש מי שלא לומד חסידות, הוא מובנה לזה, שכזה דבר עלול למוטט לו הכל. הוא סופג מצביעים בו. לא, זה לא בא ממקום של מצביעים, זה עכשיו בערב בחירות, זה נחמד להוסיף לבדיחה, אבל זה לא, הוא באמת גם צודק, באמת לקהל שלו יכול להיות שזה מסוכן, כי מי שלא לומד חסידות ולא קשור לרבי ולא מקבל את הזהות הזאת, זה יטשטש אותו, זה כמו גזירות של רוסיה הקומוניסטית בעקיפין, פתאום יהיה לו בבניין, תרד לו איזה נערה עם כלב, ורץ אחרי הכלב, והילד יראה, הוא חוזר מהתלמוד תורה, במקום להגיד משניות, הוא רואה את הכלב, וזה באמת יעשה לו בלגן. אבל אם אתה מראש מחונך, שכל החיים שלך זה לתקן עולם מלכות שין דלת יוד, ואתה שונה, אתה שמן הצף על כל המשקין, אבל מפעפע בכל. מה זה שמן? בשמן יש ניגוד. שמן, הנה, אנחנו רואים פה בנר שלו, האור החיים הקדוש, הוא מפעפע על כל, הוא צף על כל המשקין, ומצד שני, אנחנו יודעים שבכל מאכל שרוצים שהוא יהיה עסיסי, צריך לשים שמן, כי שמן מפעפע בהכל. זה חסידות. מצד אחד עושה אותך, אתה צף על כל המשקין, אתה לא מושפע. אתה לא מושפע. חייבים ללמוד חסידות בשביל זה, כי זה טבעי, בן אדם מושפע. האדם הוא מדיני, הרמב"ם כותב שעדיף שאדם יברח למדברות ויערות אם הוא מושפע שלילי. זה ודאי, לכן עליהם אני באמת לא שופט אותם. הם באמת צריכים לעשות את כל המהלכים שיהיה רק 6 קומות, שלא יושפעו. אבל מי שזכה להיות מחובר לחסידות, הפוך, הוא שומע שיביאו לו בניין עם 18 קומות. אוהו! נמאס כבר, אני כל היום רק צריך למסור שיעורים בהלכה עמוק, וזה צריך גם לתת לאנשים, לחזק יהודים על כשרות, טהרה, שמירת השבת, יסודות המרכזיים של היהדות, אני רוצה גם לקרב יהודים לקדוש ברוך הוא את הבסיס. צריך גם להשאיר את הקיימים, אבל גם לדאוג לעם ישראל. זה החינוך, זה הרבי הקודם התחיל. בכלל זה חסידות, ואצל הרבי הקודם בפרט. חבדניקים אוהבים לשתות וודקה, אומרים אחד הסיבות, אתה שם וודקה במקפיא, וודקה טובה, לא מזויפת, היא לא קופת, היא נשארת רעננה, טובה, הפוך, ככל שאתה מקפיא, היא במקפיא, היא יותר עסיסית. חסידות זה ככה, מי שחסיד, לא שיהיה כפו מסביב, שיהיה 300 קומות, הוא לא מתפעל. הוא משנה את הסביבה, והסביבה לא משנה אותו. זה הרבי הרייץ. הרבי הקודם מסר את נפשו בשביל הפצת תורה ויהדות, ואנחנו היום לא צריכים למסור את הנפש בכזאת עוצמה, אנחנו היום הרבה יותר קל לנו. אני אגיד משהו, במאמר האחרון שהרבי חילק לחסידים, זה בהחלט מקורי, הנר הזה. אני לא יודע כמה נרות כאלה של האור החיים, שבתוך הכוס של הזה יעשו לו ככה. זה בהחלט יצירתי. לא, מקורי, בתוך הכוס, לעשות נר וזה, זה בסדר גמור. אבל נראה כמה חיים יש מה. אוהו, חיים זה טוב. אדמור האמצעי הסתלק באמירת המילה חיים. גם רבי שמעון בר יוחאי, נכון? רבי שמעון בר יוחאי אמר את המילה חיים, הסתלק. הרבניות של חב"ד, שלושת הרבניות האחרונות, ביקשו כוס מים, ברכו שהכל ונפטרו. שלושתם. אשתו של הרבי, אשתו של הרבי הקודם, אשתו של הרבי הרש"ב. כוס מים שהכל ונפטרו. זה היה הסיפור. אמא של גיסי הביאה לרבנית את הכוס מים. היא ביקשה כוס מים, היא התחבאה, היא הביאה לאחות, היא לא רצתה שהיא תראה אותה, שהיא לא תלחץ. כי היא תראה אותה,
ואז היא שתתה ונשכבה... נשכבה על המיטה, עשתה את הברכה האחרונה למעלה כנראה. זה שאתה עברית. אה? זה כבר לא הייתי שם, זה סיפור שאם אנחנו... זה דברים לא לליגה שלנו, זה מאוד מיוחד. מספרים על חסיד, אם זה כבר נגיד איזשהו אמרה חסידית, מספרים על חסיד שהרגיש שהוא הולך ללכת לעולמו, לא זוכר את שמו, והוא קרא למניין. ובאמצע שהוא קרא למניין, הוא כזה הרגיש מה אתה עושה הצגה. הרגע האחרון שלך אתה לעשות הצגה, מניין לידי, הוא קרא, הוא היה חלש מאוד, הוא ביקש שיבוא מניין. אז שהם הגיעו, במקום שיעשה וידוי והכל, הוא אמר בואו תראו איך כלב מתפגר. החסידים היו שם בהלם, מדברים על חסיד גדול מאוד, הוא נחלשה דעתו מההצגה, שאתה, כאילו הוא ילך עם וידוי, ואז יספרו עליו, הוא הלך עם וידוי בטהרה, והוא עצם עיניים. יכול להיות שהוא מלמל לעצמו את הוידוי וזהו, הוא אמר בואו תראו איך כלב מתפגר. זה היה הסיפור, הוא היה מדבר על חסיד גדול מאוד מאוד. חסידי חב"ד כל הזמן מה שהחסידות עשתה, זה תנסה להיות הכי אמיתי עם עצמך. שלא יהיה... זה לא... כן, שלא יהיה הצגה. תנסה לעשות את האמת. אז הוא בא, הוא כנראה נחלש דעתו מכל הצרמוניה שהולכת להיות. אז הוא אמר, עזוב אותי, שחרר אותי מזה. עדיף שלא, אני אגיד במחשבה. החסידים לא הבינו מה הוא רוצה. יכול להיות, אני סתם מפרשן, יכול להיות שהוא רצה שזה יהיה מניין, אבל הוא לא רצה את כל הזה, אז הוא אמר ככה. זה היה הטיפוס. בכל אופן, ובכלל בחסידות, מה זה חסידות עושה בעצם? שבן אדם יעבוד את השם עם הנפש שלו. בדרך כלל, בתורה ומצוות, כולם נכנסים לאיזשהו תבנית. כי הרי היסוד זה שמירת ההלכה. ההלכה היא זהה, צריך להניח תפילין, לשמור שבת, כשרות, לזרוק אבנים. יש סדר מאוד ברור מה אתה צריך לעשות ביהדות. אז אנחנו נראים אותו דבר. חסידות מה עושה? חסידות רוצה שתעבוד את השם עם הנפש שלך. אז אחד יש לו נפש כזאת צינית, הוא אומר בואו תראו איך כלב מתפגר, יש חסידים שלא היו עושים את זה. היו נעמדים, אומרים וידוי, בוכים, ככה הנפש שלו. החסידות לקחה את הנפש של כל אחד ואמרה לו תעבוד את השם עם הנפש שלך. אתה אדם שמח בטבעך, אז בבקשה, תרקוד, תעשה התוועדות, אתה יותר רציני, תתפלא יותר באריכות. לא חנקו את הנפש של, של היהודי. כל אחד צריך לעבוד את השם עם הנפש שלו, בית הלל, בית שמאי. ההפך של קומוניזם. קומוניזם, כולם צריכים להיות אותו דבר. החסידות, הפוך, היא אומרת, תעבוד את השם עם הנפש. אתה אדם אוהב בעיקר הלכה, תתמקד בזה. אתה אוהב בעיקר פנימיות, תתמקד בזה. כל אחד שיעבוד את השם עם הנפש שלו. הבסיס זה שמירת ההלכה. אל תגידי, אני לא מתאים לי שבת, אני אוהב יותר את הים. זה פיקורס. אתה נגד ההלכה? אתה חייב לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל בתוך המסגרת שהקדוש ברוך הוא רוצה, יש הרבה מרחב על הדרך איך זה צריך להיות. וזה צריך לשחרר לפעמים. לפעמים אדם רואה, אלה רוקדים, אלה קופצים, מה אתה עושה? תן לאנשים לבטא את הנפש שלהם בתוך היהדות. בכל אופן, אני רציתי לספר איזשהו משהו, איך הגעתי לזה. צריך לעשות עוד לחיים. עם הרבי הקודם, רגע. המאמר האחרון שהרבי חילק לחסידים זה מאמר ואתה תצווה. שבוע וחצי לפני הסטרוק, הרבי הרי קיבל, איך היה השתלשלות להסתלקות של הרבי? הרבי היה בציון של חמיב וקיבל אירוע מוחי בציון, תוך כדי התפילה. הרבי קיבל אירוע מוחי שם, ואז המזכיר ראה שהרבי מתמהמה, הרבי היה לבד, המזכיר היה בחוץ, הוא ראה שהרבי מתמהמה, הוא נכנס. הוא ראה את הרבי והרבי לא רצה ללכת לבית רפואה, הרבי אמר ללכת ל-770. הוא נסע עם הרבי ל-770, זה היה חב זין אדר, ואז בעצם הרבי נשאר שם עד שבט או טבת שנתיים אחר כך. הוא לא הסכים ללכת, הוא הולך לפעמים לטיפולים לבית רפואה וחוזר. עשו בעיקר כמו בית חולים שדה כזה, בבית מדרש של הרבי, כי הרבי לא רצה ללכת לבית רפואה, רצה להיות שם. ואז היה אירוע נוסף באותו תאריך. הרבי קיבל אירוע באותו תאריך פעמיים, חב זין אדר נון בית, חב זין אדר נון דלת. חב זין אדר נון דלת זה היה הפעם האחרונה, ואז היה את ההסתלקות בגימל בתמוז. 4 חודשים אחר כך. אז שבוע לפני זה, בפורים קטן, הרבי חילק קונטרס לכל חסיד. הקונטרס הזה בעצם זה סוג של צוואה של הרבי. שם הרבי מדבר על התפקיד של משה רבינו, שבכל דור הוא מדבר על משה רבינו, הוא מדבר על מרדכי היהודי, הוא מדבר על חמיב. הוא מדבר על התקופות שהתפקיד של משה רבינו, ישר כוח, התפקיד של משה רבינו הוא לעורר לחיים לחיים. ברוך אתה, צריך לברך, לא היה בדעתי לשתות, למרות שדעתי על בעל הבית, ליאור, אבל זאת הכננתי להגיד לחיים, אז... הרבי
במאמר שם מדבר דברים מאוד מיוחדים. זה מאמר מאוד מיוחד, שאני אישית לומד עם אנשים שמחפשים ללמוד משהו על יהדות, אני בוחר את המאמר הזה, כי המאמר הזה מדבר מה זה יהודי, זה מאמר שנקרא ואתה תצווה. הוא מדבר על זה שמשה רבינו מצווה, מקשר ומחבר יהודים לקדוש ברוך הוא. הוא מדבר על מרדכי היהודי, שהוא הקיל קהילות ברבים למסור את הנפש, שזה התפקיד של משה רבינו, לעורר את עם ישראל. אצל משה רבינו זה היה על ידי תורה, אצל מרדכי היהודי זה היה על ידי מסירות נפש, והוא מדבר על חמיב גם כן. ברמז, בעצם הרבי מדבר גם על עצמו שם. שהתפקיד של רבי זה לקשר יהודי לאמת הפנימית שלו ולקשר עם הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מדבר שם על העניין של מסירות נפש. הוא מדבר על עם ישראל בתקופת הגזרה של המן, ועם ישראל אחרי הגזרה של המן. והוא אומר ככה, דבר נפלא. כתוב, הרי קימו וקיבלו היהודים, כתוב במדרש, קימו מה שקיבלו כבר, הגמרא אומרת. במתן תורה, יותר מדי כוסות, תגידו שאני עושה ניסויים פה כבר. חיים לחיים. תחרו, כן, את הכוס, אז יישאר לי רק שניים. חיים לחיים, שבאמת את רצון, זה יולה של אור החיים גם כן. חג גאולה של הרבי היעץ, שמי שצריך ישועה, שישועה. בבן נחיים, מזון הרוויח, זוגיות, ילדים, נחת. שלום בית, עושר ועושר, הצלחה בכל העניינים. זה את רצון, צריך לחטוף את רצון. בכל אופן, כתוב בגמרא שעם ישראל קיבל את מתן תורה, זה היה מכפייה, כפה נאמר כגיגית. מכאן מודעה רבה לאורייתא, היו יכולים להגיד, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא מתאים לנו, אתה שמת עלינו הר, לא היה מרצון. שקרה נס פורים, אומר רש"י, מאהבת הנס שנעשה להם, הם קיבלו את התורה מרצון. זה הגמרא. כתוב אבל שיש שתי שלבים בקבלה. בזמן הגזרה הייתה קבלה, כי עם ישראל לא כפר. עם ישראל חזר בתשובה. עם ישראל הקיל קהילות ברבים, את הילדים הקילו. אז זה הייתה קבלה הראשונה. קבלה הראשונה יותר חזקה ממתן תורה היה בזמן הגזרה. כי זמן הגזרה מה עושה? מגלה את מסירות נפש. יהודים לא מתפעלים. כבר קשר יותר עמוק לקדוש ברוך הוא במתן תורה. מתן תורה עם ישראל היה בתכלית העילוי, שער הנון, עניינים, ספירת העומר. לא היה מסירות נפש. בזמן הגזרה היה מסירות נפש. הם הגיעו לפסגה יותר גבוהה, ומהנס היה אחר כך יותר. אז הרבי אומר כך, הוא מדבר על יהודים שהיו ברוסיה הסובייטית. הוא אומר, להיות יהודי בזמן שיש גזרה ברוסיה הסובייטית, זה לא קונץ. מה זה לא קונץ? זה קשה מאוד. אתה רואה שרוב החבר'ה לא הצליחו. בודדים הצליחו, אבל מה? זה הטריגר. מה הזית הזה שקודשים אותו מוציא שמנו? ככה עם ישראל, שקודשים אותם מוצאים שמנם. יש גזרה, הגזרה מה היא מייצרת? היא מייצרת את הכוח ההישרדות. כמו שבן אדם, השם ישמור, שנמצא באיזשהו מצב של הישרדות, הוא מגלה כוחות חזקים מאוד שהוא לא ימין שיש לו מעולם, ככה ברוחניות. היה יהודים, שהתחילו הגזרות, היה רבנים שפתאום התחילו לעבוד בשבת, והיה אנשים פשוטים שפתאום התחילו לפתוח מקוואות ובתי, שמתחיל גזרה, הכל משתנה, העליון יורד. היה רבנים שהיו כרטיסנים בשבת. הם מצאו היתרים, התחילו לכתוב תשובות, היה רבנים, דודים שלי, אמא שלי סיפרו לי שהיה כרטיסנים, רבנים. הוא היה והיה זורק את התיק בתחנת רכבת לא לטלטל, היה רב אחר שהיה אומר שאפשר לטלטל, לקחת, אמרו לו, אתה חייב לעבוד, תגיד, אז תעבוד רק בתוך הרכבת, למה אתה לוקח את התיק? כרטינטול. ופתאום היהודי הפשוט שבכלל תקוע בסוף בית הכנסת, היה מפטפט ומעצבן את כולם בתפילה, באה הגזרה, הוא היחיד שהחזיק בית הכנסת. הכל משתנה ברגע שיש גזרה. אנחנו יודעים את זה, תחשבו היום, דמיין לעצמך שפתאום פתאום גזרה, לא לשמור תורה ומצוות. יהודי שלא היה לו כיפה, יכול פתאום לשים כיפה ולהתחיל להשפיע על תורה ומצוות. כי פתאום הכל משתנה. אומר הרבי, זה דרגה אחת. הדור שלנו, זה המילים האחרונות שהרבי נתן, הוא חילק את זה לכל חסיד, זה היה נדיר. הוא לא היה מחלק דברים אישיים שלו. הוא חילק לכל חסיד את המאמר הזה שהוא כתב אותו, אמר אותו. הדור שלנו, יש הרחבה בגשמיות וברוחניות. עם כל התלונות שלנו, אנחנו חיים כמו הבן אדם הכי מיליונר מלפני 100 שנה. אין דברים כאלה. היהודי שהכי נמצא במצב של דחקות, זה העשירות של העשירות של העשירות של מה שהיה פעם. הכל. המצב היום זה הרחבה, שייתן השם שזה יהיה לכולם בצורה מלאה, אבל ביחס למה שהיה פעם, אנחנו כולם נמצאים במצב אחר. גם אחרי הכל, כל העולם מאפשר קיום תורה ומצוות. הכל שונה. מה העבודה שלנו היום? אומר הרבי, לקחת את העוצמה שהייתה בגזרה לחיים היומיומיים. שבחיים הנורמליים, שהכל שגרה, אתה מגיע לבניין, אף אחד לא אומר לך לא להשפיע על השכנים לשמור שבת. אם היו אומרים לך חוק, אסור לך לדבר עם השכן שלך ענייני יהדות. כולנו היום מדברים על השכן ענייני יהדות. אבל אין כזה חוק. אז מה, אני אומר לו בוקר טוב, הולך? רגע, חשבת אולי להגיד לו בוא נעשה קידוש ביחד? עזוב, אני רק פוגש את המעלית. תגיד לו, מה אתה אומר? אשתי אמרה, אולי נשאר, אני מכיר אותך, בוא נשאר, נעשה קידוש ביחד. בוא נדליק נרות ביחד. בוא נשאר, אני רוצה לעלות אליך קפה, לפטפט איתך קצת.
אין גזרה, אין סיבה. אומר הרבי, עבודה היום לעורר את המסירות נפש במצב הנורמלי. לא במצב שיש מלחמה. לא במצב של דחקות. בצוק איתן, המלחמה האחרונה, החזקה שהייתה לנו, ייתן השם שכבר יחמו, יעשו צוק איתן אחת ולתמיד עם כל מה שקורה שם, שהשם ייתן להם שכל לגמור את המערכת. הרבי אמר לגאולה כהן, יחזירו את עזה ויצטרכו לכבוש אותה מחדש. לפני שיחזירו את עזה, היא לא הבינה, היא אמרה לרבי, למה אתה אומר את זה? היא נבלה. למה אתה אומר את זה? אז הרבי אמר לכך, לפי איך שמתנהלים, זה מה שיקרה. יחזירו ויצטרכו לכבוש אותה מחדש. אז את החלק הראשון כבר קיימו, ייתן השם שכבר יקיימו את החלק השני ובחסד ורחמים. כי זה יצטרך לקרות. אז השאלה מתי זה יקרה ואיך זה יקרה. שיקרה בחסד ורחמים. מה עשית? מה עשית? לא, לא, זה, זה, שלב הבא נסתדר. כרגע, כרגע זה לא, זה ככה לא אמור להתנהל. ככה זה לא יכול להתנהל. צריך לכבוש אותם. ככל שאתה רואה שגם הערבים הישראלים, כמה שהם גיס חמישי, אחרי הכל, ככל שאתה כובש יותר, הם ממושמעים יותר. צריך לכבוש אותם. הם אוהבים כוח, הרב. כן, צריך לכבוש. כולם אוהבים כוח. גם אנחנו כאזרחים, אם לא היה שוטר שהיה נותן לך דוח תנועה, היית נוסע באדום. היית מסתכל ימין, אז הוא נוסע באדום. הם כופה, ככל שאתה יותר כופה, הרבי רצה שבששת הימים יעלו אותם על מסעיות וישלמו $1,000, אחד הדברים שהוא התבטא, וישלחו אותם. הם פה, אתה כבר בבעיה. לא פשוט, גם על פי הלכה זה לא פשוט. אם זה לא מישהו שהוא מחבל בפועל, לא פשוט לקחת לו את הבית. לא, זה לא מורכב, זה נושא מורכב. אנחנו מפרגנים להם שילכו מפה. אבל זה לא פשוט. אתה צריך להתערב על הרשת החינוך שלהם, הרשתות החברתיות, לחנך. הרבי, סיפרתי פעם שהרבי ניסה להתערב בחינוך. חינוך הערבי. זה אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות. בכל אופן, נעזוב רגע את זה. מה שהקדוש ברוך הוא דורש בתקופה שלנו, שאת הנקודה של מסירות נפש היה בעצם לא רק ברוסיה. כל אבות אבותינו, כולנו מגיעים ממקומות שיהודים היו צריכים להיות בסוג של מסירות נפש, לשמור על הזהות שלהם. היום לא. שיהיה לנו את אותו עוצמה. כשאתה מגיע לבניין שלך, שאתה פוגש יהודי שלא שומע תורה ומצוות, אפילו יהודי ששומע תורה ומצוות, אבל פחות ממך, שתחשוב שאתה נמצא ברוסיה הסובייטית. ואתה צריך במלחמת תנופה, מלחמת אור, להשפיע עליו. זה העבודה של הדור שלנו. וזה גם בהשפעה על הזולת וגם בהשפעה על עצמנו. הרי שעכשיו אין גזרה, אתה יכול להגיד חפף. אבל אם היה גזרה, היית אומר, אני לא יכול לחפף. אני חייב לשמור. אני צריך להיות חזק בזה. יש גזרה, אם אתה לא תשמור, מי ישמור? בזמן הגזרה, מה היה השיקול של הרבה חבר'ה? אתה צריך לשמור, אין מה לעשות. אני הרבה פעמים, אני נוסע מהר, אני אחרי כל ג'ינג'י, אבל אני אומר, אני עם זקן וזה, ואני עם כובע, שלא יראו שאני נוסע כמו מטורף בכביש, או עם הטלפון וזה, אני רב, עוד חילול השם, אין מה לעשות, עבודה מחייבת, מה אתה עושה? אתה תאבד את הפרנסה שלך כרב אם אתה תשתולל בכבישים. אז אותו דבר, על כל תורה ומצוות, תגיד, אם היה גזרה, היית הרי נזהר בזה, אז תיזהר בזה בלי גזרה. זה המאמר האחרון שהרבי חילק. וזה י"ב תמוז היום, חג הגאולה, המסירות נפש, זה שאיך היום אני חי במסירות נפש. האור החיים הקדוש כותב שאם היו אומרים ליהודי, או אחידה, אני לא זוכר, היו אומרים ליהודי, למסור את נפשו, וכאילו לחזור בתשובה והוא מיד מת, כולם היו חוזרים בתשובה. הבעיה לחיות על קידוש השם. וזה הדרישה שלנו. אני רוצה לקרוא איזה קטע מאור החיים, יש לי מישהו פה אור החיים? נקרא איזה קטע קצר מאור החיים? קראו כבר משהו? ידוע שהבעל שם טוב רצה לפגוש את האור החיים, אמרו שאם האור החיים יגיע אז שיהיה לרפואת הודיה נעמי בת ליאורה ותמר בת הודיה נעמי. הנה נפתח לי באקראי בהשגחה פרטית לפרשת בלק, בוא נקרא משהו קצר מהאור החיים. בוא נתפוס משהו, השם יעזור שזה יהיה בהשגחה פרטית. וישם השם דבר בפי. מקרא הזה כבר קישטו הראשונים בפירושם ודרשותם ומקום הניחו לנו בו. ונראה, אומר האור החיים, כי לפי שרצה השם לגלות עתידות ודברים נפלאים מהטובות אשר הגיעו לישראל, ורצה שיתגלו על ידי בלעם נביא האומות, לפרסם מעלת עם קודשו לפני כל האומות, שטראמפ אומר משהו על עם ישראל לטובה, זה פועל יותר מאשר שאיזה רב להבדיל יגיד. למה? כי שזה מהגויים עצמם, מיניהו באבא לשדה בנרגה. ואשר, ככה, אשר תבון על ישראל, ואמר, ואשר תבון על ישראל מהטובות באחרית הימים וחיליון האומות על ידי ישראל בסוף. וידעו האומות מפי נביאם הדברים ככתבם, שהם ישמרו את זה מהספרים שלהם. להרבה תועליות הנמשכות לישראל, נגלים ונסתרים. ולפי שאדם זהו אדם מובהק בחיור וטיוב ושיקוץ, בלעם לא תנוח עליו הרוח הקדושה מגדת עתידות. גם הדברים מצד עצמם דברי קודש הם, ולא יחנו בגוי תמה. לזה נתחכם השם לעשות תיקון לדבר קדושה. לבל תעבור במבוי מתונף, ועשה מחיצה בין כוח המדבר והדיבור עצמו ובין פי חזיר. והוא מאמר, וישם השם דבר בפי בלעם. הוא עשה לו כמו צינור בפה. הרי להוציא נבואה מהפה של אותו
כמו להוציא מחזיר, אז וישם השם דבר בפיו אילם. איך כתוב בפסוק? כתוב וישם השם דבר בפיו אילם, ויאמר אליו, לא. עם החומש, סוכי. וישם השם דבר בפיו אילם. זה עם חומש. אני יכול לדבר, זה הפרשת בר מצווה הראשונה שלימדתי נערים, והתחלתי ללמד נערים בר מצווה בגיל 13 ושבוע. קלטתי שיש בזה קצת ביזנס, רציתי לנסוע לרבי, פרסמתי שלט. בחור ישיבה, הייתי אז בכיתה ז', בחור ישיבה, והייתי לומד בישיבה באחרי צהריים, אז כתבתי בחור ישיבה, מלמד ילדים בר מצווה, קיבלתי טלפון, שלום. אז אמרו לי, בן כמה אתה? אמרתי, בן 13. אז אמרו לי, איך אתה מלמד? אמרתי, אני מלמד דווקא טוב. והלך הראשון, ולא ידעתי כמה גובים. שאלו אותי כמה אתה גובה, אמרתי, 1,000 שקל. עכשיו, הטובים לא גובים 1,000 שקל, לא ידעתי. אני הייתי צריך כרטיס טיסה, אמרתי, אני אצליח ללמד שניים. כבר היה לי חצי כרטיס, ההורים השתתפו חצי. רציתי לנסוע לרבי. בצנוע, אלף. כן, לא ידעתי את המחירים. והיא אמרה, בסדר, אני אשאל את הבן שלי, הוא יבוא ופגש אותך, פגשתי ילד כיתה מתחתיי. לימדתי אותו, פרשת בלק. עכשיו הוא למד בעברית, אני ידעתי לו שום קוידש. אז בכל הקמץ קטן, שיש בהתחלת הפרשה, עשיתי את זה, פתחתי את כל הקמצים, אבל קמץ גדול, צריך להשאיר אותו או. לא ידעתי, אז בדיוק הקלטתי לו הכל, אני מכיר את הכל או. אז אמרו לי שעשית פדיחות ולא היה זה, אז לא לימדתי איזה שנה, היה לי צילום, אז חזרתי ללמד. רגע, איפה זה? פרק חב ג' בסוף הפסקתי, הילדים הפריעו לי יותר מדי בשיעורים. לא היה להם מספיק כבוד לרב. הייתי בן 13-14, אני חושב על זה היום, אוי ואבוי. לא ידעתי מילל, מילרע, לא ידעתי שום דבר. אז גם לא התרדתי אותם, זה היה טוב, הילדים נהנו. הבן אדם לימד אותם, שחרר אותם. אה? אף אחד לא יודע, אתה אומר עד היום. אוי ואבוי, בית כנסת שיש למישהו שאחד שיודע זה עונש. פסוק ה'. וישם השם דבר בפיו אילם. אומר, השם רצה להעביר דרכות הנבואה, אבל לא רצה שזה יעבור בפה שלו. שם לו איזשהו סטופר שמה, זה יצא לו, לא מהפה, יצא לו איזשהו הפסק, מה אור החיים כותב? שים לב את הלשון. גם הדברים מצד עצמו, אדם זה מכוער בתיוב ושיקוץ, לא תנוח עליו הרוח הקדושה מגדת עתידות, גם הדברים מצד עצמם דברי קודש הם, ולא יחנו בגוי תמה, לזה שם נתחכם השם, שם לו תיקון בפה, שלא יעבור במבוי מתונף, עשה מחיצה בין כוח הדיבור והדיבור עצמו, ובין פי חזיר. לא, מחשבה, לא כוח הדיבור. לא כתוב איך הוא עשה את זה, אבל כאילו עשה לו הפסק. זאת אומרת, לא מהמחשבה של בלעם אל הפה, אלא כאילו שם לו כמו טייפ כזה. יותר, הוא מביא שכאילו היה הפסק בפה. שזה לא יצא מהפה שלו, היה בתוך הפה איזשהו משהו. וישם השם דבר בפיו אילם, מה זה הדבר? שם לו איזשהו... לא בכוח הדיבור, מה זה כוח הדיבור? הוא כותב, בין כוח המדבר והדיבור עצמו ובין פי חזיר. בין הדיבור לפה שלו. הדיבור הרי שלנו יוצא ישר מהפה. כן. אז הוא הביא מאמר וישם השם דבר בפיו אילם, הציע כוח אחד שיכול להתמצע בין שניהם, ובזה נעשה פיו אילם גבול בפני עצמו, ודבר מפסיק לגבול כוח הדיבור והדיבור. ואז כה תדבר רוח הקודש תדבר, תיבת כה תרמוז לבחינת הקדושה, כי כה זה חפי, זה אותיות של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה 25 אותיות, זה העניין של כה תדבר, זה הנבואת בילם שעשה לו הפסק, זה קראנו באקראי. מה זה אומר לנו עבודת השם? שצריך לדעת שהקדוש ברוך הוא יכול לדבר גם כן דרך פי חזיר. גם הניסים שלנו יכולים לבוא בכל דרך. הקדוש ברוך הוא עושה איזשהו ממוצע שתכיר שזה לא הישועה, אבל הוא יכול דרך כל דבר לתת לך את הישועה. אל תחסום את הפינות, והפוך לפעמים דווקא מהדברים הכי מנגדים, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך את הישועה. רבי חנניה בן קשה מוצא קשה בזכות, ישראל פרי אותו ממצות של מה עוד נניח ועצמת עצמת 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 עצמ